תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. אני רוצה שתכינו לי שיר. כן, הכנתם שיר לפני, לא הפתעתי אתכם, אבל בואו נשמע את זה. מתן, אתה מתחיל? אני, אוי, אוי. אתה מוכן? אני, טוב, בואו ננסה, נראה מה יהיה. שיר הסטלנים. אין לך את השיר הזה, נכון? יש את השיר. יש את השיר, יש. שלוש, ארבע, להיות בשקט. גו, תקשיבו. כמה שניות. אבל שישמעו אותך, מתן, אני מניח את זה. יאללה, ו... זרחות העיניים אדומות. עיניים אדומות, עיניים אדומות. תשאיר, תשאיר, נו. חדי קרם ממלאים את הרחובות, חייזרים כושבים, אנשים מבולבלים, כל אחד... תשאיר, תשאיר, תשאיר. גדול. אני כל חיי חיכיתי לרגע הזה, נראה לי שאני אתמד. החיים יותר טובים, תצטרפו לסטלנים. יפה מאוד. תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.